היום אנחנו ניתן קודם כל תמונה כללית של מה שנקרא ההיסטוריה של העולם בכלל, שנקבל תמונה כללית שיעזור לנו לשים כל דבר במקום שלו. לאו דווקא שאני הולך להגיד עכשיו חידושים, אבל כן, זה מאוד עוזר כשרוצים לדעת את ההיסטוריה של העולם, היסטוריה של עם ישראל, בפרט כששמים את זה באופן מסודר. זה יהיה כאילו תמונה כללית, ואחרי זה אנחנו נבחר בזה עצמו תקופות פרטיות. הגמרא אומרת במסכת ראש השונה, שהעולם שיטו אלפי שנינה ואלמה וחד חרוב. זאת אומרת שהעולם קיים 6,000 שנה, ואחרי זה אלף השבי, זה האלף שעליו נאמר, יום שכולו שבת ומנוחה לחיי אילומים. האלף השבי זה האלף של מיסה משיח, לא עשיד לו ואילום הבא. אבל האילום הזה זה השיטו אלפי שנין. אנחנו נמצאים ב-5,782, זאת אומרת אנחנו נמצאים בסוף של אלף השישי. ה' אלופים זה ה' אלופים כבר נגמרו, אנחנו כבר באלף האחרון, האלף השישי. אז זה שיטו אלפי שנין. הגמרא אומרת גם כן בסנהדרין שהשיטו אלפי שנין האלו, הששת אלפים שנה האלו, מחולקים לשלושה קבוצות. יש שני אלופים, זה נקרא טויו, שני אלופים זה נקרא טוירו, ושני אלופים ימי סמושיח. זאת אומרת שהשיטו אלפי שנין מתחלקים לשלושה שלבים. השתי אלפים הראשונים זה היה שני אלפים של טויו. מה הכוונה טויו? טויו הכוונה שהיה עולם בלי מטרה, זאת אומרת עדיין לא היה מתן טוירה, ומילא לא היה עניין של חיוב קיום המצווס, אז היה עולם שהתנהג באופן של טויו. הפכסידס, זה אומר יותר עמוק, שהנשומת שהיו באותם 2,000 שנה, היו נשומת מילא מטויו. זאת אומרת, היה כל מילא מטויו שלומד בפכסידס, יודע שיש ריבוי אויר, מיות קלים, שמזה היה עולם שהיה בזה ריבוי אויר, הרבה חסד, הרבה השפועה, הכל, אנשים חיו הרבה שנים, אנשים היו גדולים גם בגשמיאס, אבל חיים, הכל היה גדול, הכל היה בערכו. היה טויו, היה ריבו יער, אבל היה מיעוט קלים, שזה היה שפיר עשה קלים וכו'. אז כמובן, זה עולם הטויו, זה עולם רוחני, אבל במציאות של העולם הגשמי, הביטוי של טויו זה 2,000 שנים הראשונות, שאנחנו, זה התקופה הראשונה. התקופה השנייה זה 2,000 שנות תירה, שזה היה תקופות של מתן תירה, ואחר כך עד סוף זמן התנועים, וזה נקרא 2,000 שונו של תרא, ואחרי זה יש 2,000 שונו של ימי סמושיח. מה פשט ימי סמושיח? משיח עדיין לא הגיע, ואנחנו כבר אוחזים בסוף. הכוונה היא שמי ה-2,000 שנים האחרונות זה הזמן שהעולם מתכונן לגאולה, זה הזמן של עקבי סדר משיחה, זה הזמן של כל וכל הקיצין, זה הכל נאמר ב-2,000 שנים האחרונות. בכלל, הלושן חזל, שהרבא אומר את זה הרבה פעמים באסיכס, כל וכל הקיצין, ואין הדובות תולוי אלו בתשובה, כל וזה, זה נאמר על 2,000 שנים האלה. זה אמר אחד מהמורים, שהוא היה חי בהתחלה של 2,000 שנים האחרונות, ולכן הוא אמר, כל וכל הקיצין. זאת אומרת, משנת דלת אלופים של בריאה סוילום, השתי אלפים האחרונים, זה הכל זמנים של ימי סמושיח, כל יום, כל רגע, זה הזמן. אז במילא, קודם כל רוצה קצת לסדר את ההיסטוריה לפי המספרים הגדולים. מה זאת אומרת 2,000 טויו, 2,000 טוירה, 2,000 ימי סמושיח? אחרי זה נדבר בחלוקה של 1,000, לראות איך זה מתחלק ב-1,000, ואחרי זה ניכנס יותר בפרוטיוס. אז כשאנחנו מדברים על השלושה שלבים, זה מאוד מעניין, איך עובד בדיוק 2,000 שונו? העולם נברא, מה היה בדיוק בשנת 2,000 לבריאה סיילום? אז בשנת 2,000 לבריאה סיילום היה אברום אבינו. אברום אבינו נולד
לפי מה שידוע לנו, לפי החשבון שעושים, לפי החשבון על פי תרא, אם עושים את כל החשבון, אפשר לקחת חומש ולעשות חשבון. תיקח חומש בראשיס, ותיקח את את אודו מורישו, כמה שנים הוא חי עד שנולד שייס, כמה שנים היה שייס עד שנולד אנויש, קיינון, מעלל, את כל העשור עוד אירויס, אתה תגיע לנויח, אחרי זה תגיע לאברום, ותדע בדיוק באיזה שנה נולד אברום אבינו. לפי החשבון הזה, אברום אבינו נולד בשנת 1948, לבריא הסוילום, כמובן, כן? לא להתבלבל. אז אברום אבינו נולד באותה שנה, ובמילא, בגיל 52, זה היה 2000 שונו. גיל 52 זה היה בערך הזמן שאברום אבינו התחיל לפרסם אליקוס בעולם, לפי הרמב״ם זה התחיל בגיל 40, בן 40 שונו איקר אברום אסבוירוי, כך כותב הרמב״ם, יש את הרייבט שאומר שזה היה בן שולי שונים, הרמב״ם אומר אבוים שונו, יש מדרש שאומר ממחס שונו, כן? יש כל מיני דעות בדיוק מתי זה קרה שאברום אבינו הכיר אסבוירוי, אבל בכלולוס בשנת 2000 אברום אבינו כבר התחיל לפרסם את השיטה שלו של קהיל אחד, ויקרא שום בשם הוואי כלילו. ולכן מהתקופה הזאת אנחנו קוראים לזה 2000 שונו של תרא. אברום אבינו התחיל את האחונס למתן תרא. בשיחות של הרבי אנחנו מכירים בהרבה שיחות שהרבי מביא תמיד שאברום אבינו הוא על ידי זה שקיים אברום אבינו את כל התורה כולו עד שלא ניתנו, ועל ידי זה שאברום אבינו היה אצלו העניין של בריס מילה וכולי, אברום אבינו הכין את העניינים של מתן תורה, אחרי זה יצחוק, אחרי זה יינקה, וזה המייסיו ויסים לבונים. ולכן כבר מאז אנחנו קוראים לזה 2000 שונו של תורה. האלפיים האלה של אברום אבינו נמשכים עד, כמו שאמרנו, עד בסוף זמן התנאים. זאת אומרת, לדעת קצת את ההיסטוריה, מתן תורה היה בשנת 2448. כן? זה היה מתן תורה, שנת 2448. בית אלופים, תוף, ממחס, זה היה היום של נסין הסתר על הר סיני, שלכן אנחנו נמצאים השנה הזאת, כידוע, דיברו על זה הרבה בכל מיני מקומות, שהשנה הזאת אנחנו בשנת 3,333 שנים מתן תורה. טוב, שין, פי א', שבועס האחרון, היה טרס, 3,333 שנים ממתן תורה. אז מתן תורה היה בשנת בית אלוף עם תוף ממחס, אחרי זה היה 40 שנה אחר כך נכנסו לארץ ישראל, ואז היה כל התקופה של מוישה קיבל תורה מסיני, נסורו ליהושע, יהושע לזקנים, זקנים לנביאים, ונביאים נסורו לאנשי כנסת הגדולה. אנשי כנסת הגדולה היו בהתחלה של בניין בית המקדש השני. בניין בית המקדש השני היה בשנת ג' אלופים תוף חס, ג' אלופים 408. זה היה הזמן של כמעט 1,000 שנה אחרי מתן תורה. זה היה הזמן של אנשי כנסת הגדולה. כן? בית המקדש השני היה קיים 420 שנה. בשנת 3828, ג' אלופים, תוף, תוף, חוף, חס. מחזיקים חשבון עם המספרים, חבר'ה. בשנת 3828, כמעט לפני 2000 שנה, אז היה חום בית המקדש. ואז היה התחלת תקופת התנאים. כן? מי היה התנאים בזמן חום בית המקדש? רבי יוחנן בן זכאי. הוא היה מהתנאים המפורסמים שמסופר במסכת גיטין. רבי יוחנן בן זכאי הלך ו... עבר את השער ונכנס לדבר עם המלך וכולי, להציל את יבנה וכך אומר. אז בעצם התחיל הזמן של חכמי המשנה, רבי יוחנן בן זכאי וחמישה תלמידים שהיו לרבי יוחנן בן זכאי, שמוזכר בפרקי אובס, החמישה תלמידים, רבי אלעזר בן הורקנוס, רבי אלעזר בן ערוך, רבי יוסי הכהן, רבי ישועה בן חנניה.
הם היו בדור הראשון שאחרי חורבן בית המקדש. היו תנאים גם לפני זה. למשל, שמאי והלל היו חיים בזמן בית המקדש. שמאי והלל היו לפני רבי יוחנן בן זכאי. לכן, כל הפרק הראשון של פרקי אובס, מוישה קיבל תורה מסיני, יש שם כל מיני שמות, כן? שמעון בשוטה, שמעון הצדיק, הוא היה מאנשי כנסת הגדולה. אחרי זה יש רשימה שכל משנה זה שתי שמות של שהיו הניסים והראשי אב בסדין. זה היה כל תקופת בית שני. כל התנאים שנמצאים בפרק א' של פרקי אובס, משמעון הצדיק עד סוף פרק א' של פרקי אובס, ששם מוזכר שמאי, הלל ורב שמעון בן גמליאל, זה היה זמן החורבן. אז היה הזמן של חורבן בית המקדש, קצת לפני זה. הקופונים, פחות או יותר, זה התנאים שהיו לפני החורבן. אבל רבי יוחנן בן זכאי היה מהתנאים בזמן החורבן, אז היה גם רבי שמעון בן גמליאל, אחרי זה היה רב שמעון בן גמליאל, ואז התחיל תנאי המשנה. תנאי המשנה, אז יש בערך חמש דורות של תנאי המשנה. אמרנו, רבי יוחנן בן זכאי, דור אחד, רבי ישוע בן חנניה, רב אלעזר בן הורקנוס, חמישה תלמידים ועוד תנאים באותו זמן, זה נקרא הדור השני. אחרי זה יש התלמידים שלהם, כמו רבי עקיבא והדור שלו, רבי שמואל, רבי עקיבא, רב טרפן, זה היה הדור השלישי. אחרי זה יש לנו את רבי מאיר, רבי שמעון, רבי יהודו, רבי יוסי, חמישה תלמידים שהיו לרבי עקיבא, שרב שמעון בר יוחאי, מאיר בעל הנס, רבי יהודה בר אלוהי, הקופונים, שזה בעיקר התנאים שכתובים במשנה רובם, זה הדור הרביעי, והתלמידים שלהם היה ביניהם רבי יהודה הנוסי, שהוא כתב את המשנה, זה חמש דורות של תנאים, ובתקופה ההיא בערך היה סוף של שנת דלת אלופים. זאת אומרת, אז היה נגמר שני אלופים תוירו. בתקופה ההיא, אז הסנדרין, נגמר הסנדרין, בני ישראל, רובם כבר היו בבובל, אז היה רב ושמואל, הם היו תלמידים של רב יהודה הנוסי, בפרט רב, למד אצל רב יהודה הנוסי, ואחרי זה הוא עלה לבובל, ירד סליחה לבובל, ואז התחיל הזמן של הגימורה. הזמן של הגימורה כבר נחשב לשני אלופים ימי סמושיח. זאת אומרת, אז באותה תקופה כבר אנחנו מחשיבים שרב יהודה הנוסי סיים את המשנה והתחיל תקופה סגימורה, פחות או יותר, זה כבר נחשב לזמן של אחרי בית אלופים תירה, זה נחשב בית אלופים ימי סמושיח. לכן מי שאומר את מי שאומר את הלשון הזה, הכל הוא כל הקיצים, ואין הדוב אותו לו ילו בתשובה, זה רב יהודה אומר רב, אם אני לא טועה את זה הלשון בגימורה, מסכת הסנדרין, רב יהודה אומר רב, שזה היה דור הראשון של המוירואים. אז התחיל הזמן של ימי סמושיח. הזמן של ימי סמושיח, כמו שאמרנו, זה הזמן של חבלי מושיח, זמן הגולוס, שבני ישראל התחילו בבובל, מבובל התפשטו לכל המדינות של אשכנז, של ספורד, ואז היה אחרי תקופה של 200 שנה, שזה היה תקופת האמוראים, היה תקופה של הגאונים, תקופה של הגאונים, תקופה די חשובה, אין הרבה היסטוריה לפי ערך הזמן, זה היה בערך 500 שנה, שהיה תקופת הגאונים, ואף על פי כן יש מאוד קצת, אבל הקופונים אז רוב ישראל עדיין גרו באזור של בובל, לאט לאט התחילו להתפשט, בגלל שאז באותם שנים, בזמן של הגאונים, התחיל כל המהפכה של המוסלמנס, איך אומרים? המוסלמים מצד אחד, איך קראו לו מוחמד, שהוא התחיל לפרסם את השיטה שלו, ולאידור גיסא בצד השני היו הנוצרים, שזה היה שתי שיטות שבאותם שנים נהיו שתי השיטות הכי גדולות בעולם, כבשו כמעט את כל העולם בשתי השיטות האלה, שהצד השווה שבהם זה הקשר עם היהדות, להבדיל כמובן, צריך חייבים להגיד, אבל מצד אחד הנוצרים, כמובן שזה התחיל מהעם היהודי כידוע, יושקה הגיע מהעם היהודי והוא משם יצר את השיטה של הנצרות, ומצד שני היה מוחמד, כמובן לא באותו זמן, יושקה היה בזמן של סוף זמן, היה בזמן הביס המקדוש,
יהיה בית שני, אבל השיטה שלו בעיקר התחילה להתפשט הרבה שנים אחר כך, יהיה, ומוחמד היה בזמן הגאוינים, מוחמד היה בערך בשנת דלת אלופים 500, דלת אלופים באזור ההוא, דלת אלופים, בקיצור, תקופה קצרה אחרי סיום הגימורה, ומוחמד היה גם כן, הוא למד אצל יהודים, הסתובב אצל יהודים, והוא בנה את השיטה שלו מיוסד על היהדות. עד הרבה, במידה מסוימת, המוסלמים לקחו הרבה יותר חזק את העניינים של היהדות, בעיקר בעניין האמונה והשם אחד, שלכן על פי הלוכה, הערבים נחשבים למאמינים בהשם אחד, וזה לא נחשב לעבוד אזורי על פי דין. השיטה של המוסלמים זה לא נחשב בדין של עבוד אזורי. הם מאמינים בהשם אחד, הם ביטלו את כל עבוד אזורס. מוחמד, אחד מהדברים שהוא עשה, שהוא ביטל את כל עבוד אזורס, ויש רק כאילו אחד. מה שאין כן הנוצרים, בגלל שהם מאמינים במה שקוראים לזה שילוש, שהם מאמינים שיש כאילו שהיושקה הוא בן ויש רוח וכאילו יש כל מיני שלושה דברים, אז לכן זה נחשב לעבוד אזורי על פי הלוכה. אבל למעשה זה היה באותה תקופה בזמן של הגאוינים. מצד שני, זה היה תקופות שבני ישראל התחילו מאוד לסבול, הרבה צורס וכל החבלי גולוס, הצורס הגולוס, הצרות הכי גדולות, היה דווקא בגלל זה. בגלל שהשיטות האלה התחילו לכבוש את העולם ורצו להכריח את כל העולם שילכו רק בכיוון שלהם, ותמיד היהודים היו הנרדפים, אם הם היו תחת הנוצרים, אז היה אז המסע הצלב, קרוסה, כמו שדיסה, קרוסדס, שהם הלכו, עשו, הנוצרים החליטו שצריכים ללכת לארץ ישראל, ושם יבוא הגואל, מה שהם האמינו, והגאולה שלהם, והם רצו, והם בדרך הורגו מאות אלפי יהודים, זה היה התקופות הקשות שמוזכר בכינס של תשעה באב, בזמן של רש"י, לפני זה, אחרי זה, שהרגו מאות אלפי יהודים, זה היה מצד הנוצרים. זה היה מסביבות זמן הרמב״ם, רש"י רמב״ם. מצד שני, היה אצל המוסלמים גם כן, בהתחלה הם חיו טוב, כיבדו את היהודים, אבל במשך הזמן רצו להכריח את היהודים שיקבלו את האמונה שלהם, וזה גרם להרבה צורך. וזה גרם גם כן, על פי דרך הטבע, שיהודים התחילו לחפש כל הזמן מדינות איפה שאפשר לחיות במנוחה. וכל הגולוס הגדול הזה, שהיו יהודים שהתחילו להתפשט בכל המדינות בעולם, צדוקו, בלוש נהגי מורת, צדוקו, עושה הקודש ברוך הוא שפיזרון לבין האומס, שעם ישראל התפזר בין כל אומס האילום, זה הכל קרה בגלל כל הצרות האלה, וממילא יהודים התחילו לחפש מקומות שיקבלו אותם, ולכן יהודים הגיעו לגרמניה, אשכנז, מה שנקרא, יהודים הגיעו לספרד, יהודים הגיעו לצרפת, לאנגליה, אחרי זה יותר מאוחר לפוידל, לרוסיה, וכך היה הספשטו של עם ישראל בכל העולם. אז ממילא זה הכל היה, התחיל בתקופת הגאוינים, וזה נמשך אחר כך, אחרי הזמן הגאוינים, יש את הזמן שאנחנו קוראים לזה זמן הראשוינים. זמן הראשוינים, בעלי התייסווס, ראשוינים, אז שם יש לנו, זה מדובר כבר בסוף 4,800, בשבילנו זה נקרא, נגיד, לפני 1,000 שנה. היום אנחנו בהי אלופים, טוב שין פי בייז. אם אנחנו נחזור 1,000 שנה, הי אלופים, טוב שין, בערך באזור ההוא, אלופים טוב שין, אלופים טוב טוב, זה הזמן שאז היה סיום תקופת הגאוינים, והתחלה תקופת הראשוינים. מה אמרתי? דלת אלופים, סליחה. דלת אלופים, דלת אלופים טוב שין, זה בערך הזמן שאז התחיל כל התקופה של הראשוינים. היה ריף, רבינו חננאל, הרמב״ם, רש"י, רמב״ן, וכולי, שזה הראשיינים שאנחנו לומדים אותם, הן בניגלה, והן גם בחסידס, הרבה מהם מוזכרים בעניין החסידס, כמו הרמב"ן והרשב"א, הרמב"ם שמוזכרים גם במיימורים, שהם היו בתקופה שלפני בערך 900 שנה, שאז היה תקופת הראשיינים. בצרפת היו אז בעלי התייסווס, רש"י, הנכדים שלו, שהם יצרו את כל התייסווס שיש לנו.
הקופונים. עד שהגענו לאלף הזה שאנחנו נמצאים בו עכשיו, הרמב"ן למשל היה חי בתקופה הזאת של התחלת האלף השישי. הרמב"ן זה מהראשונים שנמצא בתפר, איך אומרים, בתגבול. למשל הרמב"ם היה לפני הרמב"ן, הריף היה לפני זה, רש"י היה לפני זה, כן? הראשונים האלה הם היו עדיין לפני אלף השישי. מהראשונים שאנחנו מכירים שכבר נמצאים בהתחלת אלף השישי, הלופים בהתחלת, זה הרמב"ן, אמנון, הראש, כן? הוא היה גם כן בהתחלת אלף השישי, היום הזכרנו את האזורוע, הוא היה בהתחלת אלף השישי, זה היו גדי לישראל שחיו בהתחלת אלף השישי. באותה תקופה, הבן של הראש עשה את הטור, שזה היה ספר ההלוכה, כדי לשים את כל התורה בהלוכה, לדעת את המעשה שיעשו, זה היה טור שהוא היה בתקופה התחלת אלף השישי. באלף שאנחנו חיים בו, אז יש לנו ראשונים, הטור היה סוף זמן הראשונים, הבן של הראש, נגיד בשנת קוף, קוף נון, בערך שמה נגמר תקופת הראשונים, מתחיל תקופת האחרונים. באחרונים יש לנו את כל גדי לאחרונים, המפורסמים בהם, כמובן, זה הביס יוסף, ואלו שחיו בתקופה של הביס יוסף, מפורסמים, הריזל, הרמק, שהיו חכמי הקבולה, היו חכמי הלוכה, גדי לישראל שהיו באותן תקופות, עד המערשו, הטז, שזה היה בשנס תוף, תוף נון, תוף בערך שנה, זאת אומרת, קצת כמה שנים לפני הבעל שם טוב, שזה היה התקופה של האחרונים, שיש את זה, אז היה ספרי הלוכה מצד אחד, ומצד שני, ספרי קבולה שהתחילו אז להתפשט בעולם. אז, ועד שהגיע הזמן של הבעל שם טוב, שאנחנו כבר מכירים, זה ההיסטוריה שלנו, מה שנקרא, בשנה תוף נון חס, בערך 100 שנים אחרי האריזל, 100 שנים אחרי המהר"ל מפראג, 100 שנים אחרי אביס יוסף, אז היה הלידה של הבעל שם טוב, ואז התחיל כל התקופה של תרס אכסידס, הבעל שם טוב, והמגיד, ואלתר רבי, והמיטל רבי, צמח צדק, הרבי מרש, הרבי שמוסיידן, פרידיק רבי, עד לרבי נסידרנו, שזה ה-300 שנים האחרונות, שזה השנים של יופוצו מי ניסחו חוצו, כאוסי מרדו מלכי משיחי. אז במילא, זה התמונה הכללית כדי להבין מהם החלוקה שהגמרא אומרת, שני אלופים תויו, עד אברום אבינו, שני אלופים תירה, מי אברום אבינו, עד סוף זמן התנועים, זמן המשנה, שני אלופים ימי סמושיח, זה מזמן הגימורה, עד הזמן שאנחנו נמצאים פה עכשיו, ומחכים בכל רגע ורגע, שיהיה הגאולה או המיתיס והשלמה, על ידי משיח צדקנו. זה חלוקה אחת. החלוקה יותר מפורטת, גם כמאוד מעניין, זה החלוקה של אלף שנים. החלוקה של אלף שנים מיוסד על רמב"ן. יש רמב"ן בפרשת בראשית בקיצור, ויש מקום אחר רמב"ן יותר באריכות בספרים שלו, שיש עוד מקומות שכותבים עוד יותר בפרוטיוס, איך אנחנו מחלקים את השיטו אלף שנים לפי אלף. אבות של הרמב"ן זה ככה, הוא אומר שכל מה שהתורה מספרת לנו בפרשת בראשית, פרשת בראשית, התורה מספרת לנו על שבע ימים. יש יום הראשון, היה האור, יום השני, היה הרקיע, יום השלישי, היה הצמחים, יום הרביעי, היה המאוירויס, יום החמישי, היה באמס וחייס, או חייס, לא זוכר, ביום השישי, היו בחצי הראשון, היו בהמות, חצי השני, עוד המורישן. ואז נכנס לשבס. אומר הרמב"ן, התורה לא מספרת לנו רק כדי לספר לנו מה היה בריאת העולם, מה קרה בשבע ימים של בריאת העולם, אלא התורה גם כמרמזת לנו על השבע אלפי שנים של הבריאה. זאת אומרת שבסיפור של מייסה בראשיס, אנחנו גם כמקבלים תמונה מה קרה בכל אלף מהשיטו אלפי שנים שאנחנו חיים בהיסטוריה שלנו. מאוד מעניין, הוא כותב בקיצור, ויכולים לבנות על פי זה, יכולים להבין הרבה דברים. מאוד מעניין, במאמר המוסגר, מכיוון שאנחנו נמצאים בדיוק עכשיו בפרשת משפטים, הרמב"ן גם בפרשה שלנו,
אומר מאוד מאוד יפה, אומר על זה שלמה פרשס משפוטים מתחיל עם עבד עברי. למה, שאלה שכל המפורשים שואלים, הרבה מדבר על זה לקוטי שיחת, למה פרשס משפוטים מתחיל עם עבד עברי? יש חסר מצווס? עכשיו היה מתנתרה. למה התחיל עם כזה מצווה משונה שכמעט ולא שייך ולא קיים? צריך שיהיה גנב, שלא יהיה למה לשלם, ובוחרו בזדין, כל מיני... זה המצווה הראשונה, אז הרמב"ן אומר שהמצווה של עבד עברי זה סמל לכלולוס בריאה סיילום, זה העניין, ש... אחד מהביורים, שמכיוון שבעבד עברי יש את העניין של שי שונים, יבויד ובשביס, יצא לחוף של חינום, שזה קשור עם העניין הזה של שיש, בריאה סיילום, זה קשור עם שיטה אלפי שנין, זה עניין כללי שקשור עם כלולוס אחידו של מתנתרא, הקופונים. אז הוא אומר כזה דבר. הרמב"ן אומר... איך אנחנו מחלקים את כל אלף? אז האלף הראשון זה קשור עם יום הראשון של בריאה סיילום. יום הראשון של בריאה סיילום היה בריאה של אור. כשבורך הוא ברא את האור. על פרסידס אנחנו יודעים שזה קשור עם מידס החסד. אור, גילוי. וזה היה שהקדוש ברוך הוא ברא עולם עם מלא חסד, אילום חסד יבונה. היה עולם שהיה בזה ריבוי השפע באלף שנים הראשונות. לא היה שום צורס, לא היה שום איסורים. אנשים חיו במרחב הכי גדול, חיו ברכוסיומים הכי גדולה. זה היה כל התקופה של אודו מורישן, והעשר דורות של אודו מורישן, עד נויח, שהוא נולד בהתחלת האלף השני. אבל כל האלף הראשון היה התקופה של הדורות, ששם היה ריבוי שפע, ריבוי גשמיאס, ריבוי הרחובה. ממילא הכל היה אור, הכל היה חסד. כמובן שזה לא היה אור של... זה גרם גם כן שאנשים התחילו לעבוד עבוד זור וכו', אבל הנוגה מצד הקודש ברוך הוא היה הנוגה של, אור וחסד. זה היה האלף הראשון. באלף השני, אז נולד נויח. מה התחיל באלף השני? באלף השני נהיה רוקיע המבדיל. נהיה מחיצה. אז נהיה הסיפור של דבר המבול. קודש ברוך הוא כעס, ואז היה גבורה. כשבורך הוא התרחק מהעולם והוא התחיל לתת מכות וכל העולם לא הולך כמו כשבורך הוא מתחרט למה הוא ברא את האדם ואז היה האלף האלו ששם היה באלף השני היה המבול והיה דרך הפלוגה שהקשבורך הוא עשה שמחק רוב החלק גדול של העולם בגלל כל ההנהגה לא טובה של בני אדם. זאת אומרת שבאלף השני היה אלף של גבורס, וזה הרוקיע המבדיל בין מים למים, ולכן לא כתוב כי טויף באלף השני, ביום השני, כי זה היה אלף שהיה שם ריבוי גבורס, הנוגה במידס הגבורה. ואז הגיע האלף השלישי. האלף השלישי זה הוכפל בו כי טויף. האלף השלישי היה תרוי היבושו. אז היה מציאות שהקדוש ברוך הוא, מה קרה באלף השישי, לפי הזמן שאז היה בני ישראל, נולד עם ישראל, היה מתנתרא. וזה העניין של, שהעולם, הקדוש ברוך הוא עשה שיהיה יבושו, שיהיה מקום לבן אדם שיוכל לעבוד, ואז נהיה העניין של תרו מצווה, שיהודי יכול לקיים תרו מצווה בעולם, וזה המראה על העניין של הצמחים, כל העניין הזה שבימה שלישי, אז הצמחים שגודלים, תויצי אורץ, זה איזה מזריע זרע, זה העניין של המתנתרא, שכל מצווה זה צמיחה, שגודל מזה, כל הריבוי, זה האלף השלישי, שצמח העם היהודי והתרא והמצווה שהשם נתן לנו, בספירה זה גם כספירה עשה תפרס, תפרס זה תפרס ישראל, זה הולך על ה... על היפי של עם ישראל שקרה באלף השלישי, יציאת מצרים, מתנתרא וכו'. מה קרה באלף הרביעי? באלף הרביעי זה הזמן של המאירס. אז היה בית המקדש. הזמן של בית המקדש. זה היה, התחיל מ... הזמן של בית המקדש הראשון זה היה בשנת כמעט ג' אלופים, סוף בית אלופים, נעשה חשבון, כן?
היציאת מצרים היה בשנת תוף ממחס, כן? 480 שנה אחר כך, כתוב בשמואל, במלוכים, 480 שנים אחרי יציאת מצרים היה בניין בית המקדש. אז בוא נעשה חשבון, מתוף ממחס, נעשה עוד 480, מי יודע לעשות חשבון, 448 פלוס 480, זה לא צריך להיות כל כך קשה, 928, יפה. אז בשנס בייז גימל אלופים, בשנס בייז אלופים, טוב טוב קוף חוף חס, זאת אומרת כמעט בסוף בייז אלופים, אז היה בניין בית המקדוש. אז בכללות רוב בית המקדוש הראשון והשני זה היה באלף הרביעי. אז האלף הרביעי זה המאירויס, בית המקדוש. בית המקדוש שם יש את המנוירו, שמשום מאירו יועצת לכל אילון כולו, אז יש את המאירויס. מצד שני יש גם כן את המיעוט המאירויס. ביום הרביעי קרו שני דברים, צד אחד היה המאירויס, אבל צד שני גם כן היה פגם, היה העניין של המאיר הקוטון, הפגם שזה גם כן חום. צד אחד היה בניין בית המקדוש, צד שני היה חום, ניטלו המאירויס, ניטלו עם טוף, ניטלו עם טס, כמיימר הידוע. זה היה באלף הרביעי שמתאים עם היום של המאירס. האלף החמישי זה אחרי חורבן בית המקדוש. זה מה שהזכרנו קודם, האלף החמישי זה התקופה של אחרי החורבן, זה האלף השנים שאז כמו שאמרנו התחילו כל הצרות של עם ישראל, של הנוצרים מצד אחד, המוסלמים מצד שני, ועם ישראל הולך בגולוס וסובל, שזה היום, האלף הזה, ששם הקדוש ברוך הוא ברא את כל החיות, שהחיות מרמזות על, על הגולוס, על עם ישראל, כל אלו ש, שעם ישראל מסתובב ביניהם וסובל מהם, כל מיני צורס. Yeah. זה בספירס, זה קשור עם מידס ההויד. Yeah. מידס ההויד, אז כתוב הרי שהויד זה המידה שקשור עם, עם גולוס. Yeah. הויד זה... כתוב ב ב ב באיכו הוידי נפח אולי למשחיס, שזה הזמן של הוידו איסי יש דובו, דובו זה נידה, שעם ישראל נמצא בגולוס. אלקופונים זה האלף החמישי, ואז מגיע האלף השישי, שזה האלף שאנחנו נמצאים בו עכשיו. באלף השישי יש שתי חלקים. בחצי הראשון היה בריאס עוד בעלי חיים, כשברוך הוא ברא גם כן בעלי חיים, סוג אחר של בעלי חיים, שזה גם כן עדיין התחלה של האלף השישי, שבני ישראל היה כל מיני צורס, אינקיסיסיון מה שנקרא, גירוש ספורד, וחייצה בו זה כל מיני צורס שעם ישראל עברו במשך השנים האלה. אבל מצד שני זה הזמן שבו נברא האודום. שבו נברא האודום, הרמב"ן אומר שזה הולך על העניין של הנשומה של משיח, שאז באלף השישי זה הזמן שאז, בפרט בחצי השני של אלף השישי, שאז זה הזמן של שבס, של ערב שבס איסטו, שנכנסים לשבס, ואז נברא האודום, שהאודום הוא תכליס הבריאה, והוא צריך להתכונן לשבס קודש. וזה הזמן של... של אנחנו נמצאים פה עכשיו, זה הזמן של, זה במידה זה נקרא ספירס היסויד. ספירס היסויד, אז מצד אחד ביסויד, זה העניין של ההסקשרוס, כמו שחסידס אומר, מידס היסויד, זה המידה שמחברת, מחברת בין האילום הזה לאילום אבו, בין הגולוס לגאולה, זה הזמן של מידס היסויד. שם גם כן יש את העניין של הילודה, כידוע בחסידס, מידס היסויד, זה הבריס, ושם יש את כל הכוח הילודה. הילודה זה גם כן, זה החבל הילדו, הצורס שנמצאים עכשיו בימי המשיח, זה הצורס של חבל הילדו, שמהחבל הילדו האלו אנחנו נגיע ללידו, שזה הלידו של, של הגאולה, שאנחנו נמצאים עכשיו באמצע התהליך של הלידו של המשיח, שמגיע עכשיו במהרה בימינו. אז ממילא יוצא, לפי הרמב"ן, רואים איך שכל אלף, זה מתאים ממש עם ההיסטוריה של הימים של בריאה סעילום, מתאים גם כן על פרסידס, עם הספירס, חסד, גבורות, תפרס, נצח, נצח זה בית המקדוש, ירושלים, ככה גמור אומרת בברוכס, הויד זה הזמן הגולוס, יסויד זה הזמן של עכשיו,
שמתכוננים לגאולה, ואז מגיע אלף השביעי, שזה העניין של מלכוס, מלכוס ויזדובין, מלך המשיח, שזה יהיה השבס ומנוחו לחי אילומים, שנזכה בקורא ממש. אז בכלולוס קיבלנו תמונה של כל ההיסטוריה של העולם, איך שזה מסתדר לפי השלושה הזמנים, ואיך שזה מסתדר עם השישה אלפים, שזה השיטו אלפי שנים דאבי אלמי. בעזרת השם, בשיעור הבא, אנחנו ניקח קבוצה אחת מכל הזמנים האלה, ועל זה אנחנו נתמקד.